כאן, במקום הזה, ליד פיצול הקרקע המיוחד הזה, קשה לראות, ניצב ביתי הלבן. כשאני מציצה מבעד לחלון, יש לי מסגרת של מקום אליו אני מתורמת. כשאני פותחת את הדלת, נעלמות כל המסגרות, והמקום בולע אותי, את ביתי ואת זמני על קרבו. בערב, כשהחושך משתלט על הכל, אני נכנסת אל ביתי הייצוג בטון ומלט, קירותיו איתון מבודד ורצפתו פלחי שיש איטלקי. אני מתעטפת בריבוע קטן שאת מידותיו מסוגלת אני לספור. כאן, במקום הזה, גם אברהם נטע פעם את אוהלו, ובעלות החמה סביר להניח, דורכות רגליי לעתים על פיסות קרקע ואבן הזוכרות את מגע רגלו. ולאחר שניסה כוחו בספירת הכוכבים אינסוף, היה הוא נכנס להתעטף במשולש הקטן שלו, שאת מידותיו מסוגל היה להמיס על כתפו. כאן, במקום הזה, בגלגולי הקודם הייתי שרה. שנים ליטפתי את מראות אברהם כשדמעותיי רחצו את כפות ידיו, ומתתי את בני יחידי, שהודות לא צחקתי, נלקח אל העקדה. בנקודה הקטנה הזו ממש, ליד פיצול הקרקע המיוחד הזה, קשה Some.